הערב יופיע כאן דויד ברוזה עם הקונסרבטוריון העירוני, שזו כבר מסורת אצל הקונסרבטוריון להופיע כל שנה עם אחד הזמרים הפופולריים. תמיד חלמנו, רוצה לעשות עם דויד ברוזה, השירים שלו שהם נכס צאן ברזל, ונוצר הקשר הזה, ואנחנו כבר משנה שעברה בונים אותו. הכנו במיוחד לזה עיבודים לתזמורת, עיבודים למקהלה, ושיתוף הפעולה הוא יוצא מן הכלל. ערב טוב, ערב טוב, פתח תקווה. איזה כיף, אני חייב להתוודות שהגעתי לכאן לפני אולי שבועיים, לחזרה הראשונה, והיו רגעים שנחנקתי, פשוט מהתרגשות. כשהרוחות איתו נטפו בעוז החזה מותה עוד. זה משהו פנטסטי, ממש מפתיע אותי מאוד, מרתק. כי הנגנים, הילדים, מדהימים. גם הזמרים, גם כלי נשיפה, כל הפרקשניסטים, כלי הקשה. כל המכלול הזה וכל הדרך שמתייחסים לזה בצורה כך רצינית. התזמורת מנגנת, הזמרים שרים, זה הכל מחובר, זה העיבודים מאוד מדויקים. ונראה שיש איזו חדוות יצירה בין האווירה היא נורא נעימה. אני מתכוון לזה, באמת, חוויה בשבילי כמוזיקאי 40 שנה על במות, ועדיין שיהיו לי הפתעות כאלה, וכל כך, הכל במוזיקה, איזה כיף, איזה נשמה יש פה בפתח תקווה, תודה. באנו לך מתחת השמיים, שניים כמו זוג עיניים. יש לנו זמן מתחת השמיים, בינתיים